היי חברים, בסרטון הקודם דיברנו על התפקיד החשוב שיש לשרעפת שלנו בהפקה הקולית ואיך בכלל אנחנו שרים. ואם נרצה להיות אפילו יותר מדויקים, נוכל להגיד שהשרעפת, כמו כל שריר, פועלת בכיוון אחד, ולכן בשאיפה השרעפת מושכת למטה, מגדילה את נפח הריאות וגורמת לאוויר להיכנס פנימה. בנשיפה, ולכן גם בתמיכה הקולית, השרעפת אמנם עולה למעלה, אבל היא פסיבית לחלוטין, והשרירים שמושכים אותה כלפי מעלה הם השרירים העמוקים יותר בבטן שלנו. ועכשיו, איך אנחנו נשענים, תומכים, איך אנחנו עושים היכרות יותר עמוקה עם השרעפת שלנו? מתרגלים? בואו נתחיל. תרגיל אחד, בואו נכיר את השרעפת. בואו נבין איך היא עובדת בצורה הכי טבעית שלה. אז כשאנחנו ניקח אוויר, השרעפת בעצם תרד למטה ותצא החוצה, וכשנוציא את האוויר, השרעפת תעלה ותיכנס פנימה. אנחנו נעשה את זה כך שניקח אוויר בשריקה הפוכה, ונוציא על שין חזקה, עד שאנחנו מגיעים לסחיטה מלאה של אוויר. אז אנחנו נשים את הידיים על השרעפת וניקח אוויר. להוציא. מעולה! תעשו את זה כמה פעמים ותרגישו איך כשאתם לוקחים את השאיפה, כל השרירים פה קצת נדחפים החוצה, אנחנו כאילו מתרחבים, ובנשיפה הכל כאילו מתכווץ. בואו נעבור לתרגיל הבא. תרגיל 2, תרגיל הקשית. אז הבנו איך השרעפת שלנו עובדת בצורה טבעית, עכשיו בואו נבין איך בעצם היא עוזרת לנו לבסט את האוויר. אז מה שנעשה, אנחנו ניקח כוס, עם קשית, ומה שנרצה לעשות זה בעצם לייצר בועות במים שהן כמה שיותר שוות בגודלן. מה שזה יאפשר לנו זה בעצם לתרגל איך אנחנו יכולים להוציא את האוויר החוצה בכמות שווה כל הזמן. הדבר השני שהתרגול הזה ייתן לנו זה בעצם לראות איך אנחנו מצליחים כל פעם לייצר משכים יותר ארוכים שבהם אנחנו לא צריכים לקחת אוויר. ואז כשנתחיל לשיר שירים שיש להם משפטים יותר ארוכים, יהיה לנו הרבה יותר קל. אז בואו נתרגל. תמשיכו עד שנגמר לכם האוויר. בואו נעבור לתרגיל הבא. תרגיל 3. איך זה עובד? אז בתרגיל הראשון ראינו את הפעולה הטבעית של השרעפת. בשאיפה היא יורדת למטה ויוצאת החוצה, בנשיפה היא עולה למעלה ונכנסת פנימה. עכשיו אנחנו רוצים להישען עליה, להתאמך על ידה. אז מה אנחנו רוצים לעשות? בשאיפה יקרה בדיוק אותו דבר. בנשיפה אנחנו לא רוצים לתת לה לעלות למעלה. אנחנו רוצים להשהות את הפעולה הזאת ובעצם להמשיך להתרחב. אנחנו רוצים כאילו לדחוף את המותניים שלנו לכיוון הידיים ושכל האזור הזה עדיין יהיה מוחזק. אז בואו נתרגל את זה. אנחנו בעצם נתנגד לפעולה הטבעית שקורית כשאנחנו באיזשהו מצב מנוחה יחסית. אז אנחנו נעשה את אותו תרגיל שעשינו מקודם, רק שבנשיפה אנחנו נתנגד ונתחיל להישען. ניקח אוויר. נוציא אוויר. תעשו את זה כמה פעמים ותשימו לב איך כל השרירים בהוצאת האוויר התגייסו. אתם הרגשתם שהכל שם מאוד מוחזק. גם שרירי הבטן שלכם. עכשיו אנחנו תומכים. בואו נעבור לתרגיל האחרון. תרגיל 4, לא קונים חתול בשק. אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה לראות מה ההבדל בין לשיר עם תמיכה ובלי תמיכה. אנחנו נעשה תרגיל ונעשה אותו פעמיים רצוף, פעם אחת כשאנחנו לא נשענים ותומכים, ופעם שנייה כשאנחנו ממשיכים להישען. אז התרגיל יהיה מם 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 מם. בואו נתחיל. פעמיים רצוף, עם תמיכה, בלי תמיכה. מם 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 אתם מם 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 עם תמיכה מם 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 עולים למעלה מם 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 אתם מם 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 עם תמיכה מם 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 בואו נמשיך לעלות מם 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 אתם מם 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 עם תמיכה מם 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 מם
אני רוצה שתמשיכו לתרגל את זה גם על השירים שלכם ותשימו לב, האם יותר קל לכם, האם יורד לכם עומס מהמיתרים, האם אתם מרגישים שינוי בצליל שלכם. זהו חברים, מקווה שעזרתי. אם יש לכם שאלות או אם יש לכם איזה שהם נושאים שאתם רוצים שאני אדבר עליהם, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן בתגובות. ואם אהבתם ואתם חושבים שהסרטון הזה יכול להועיל למישהו, אתם מוזמנים לתת לי לייק, להגיב, לשתף, ואני כאן לכל שאלה. אז נתראה בסרטון הבא, ועד אז, אל תפסיקו לשיר.